המחבל היה עם שנאה ועוינות בעיניים, היה לו את הרצח בעיניים, הוא היה חדור, מפוקס, אובססיבי של המטרה, ברמה שאת אפילו לא מסוגלת לחשוב שום דבר. הדבר היחיד שכל אחד צריך בסדחס וחלילה בסיטואציה הזאת, כשאין לו, לאותו אזרח, אין לו את הנשק לצורך הגנה אישית, זה לקחת את הרגליים ולהגיע, לחשוף את המחבל, לזעוק לעזרה, לקבל את העזרה, ולגרום לזה שיתפסו אותו. הוא בעצם דקר אותך 13 פעמים, נכון? יותר.